אז מספר הבן איש חי מעשה מדהים מתוך הפרשה שלנו, במשלים היפים שהוא מעביר. והוא אומר, היה איש אחד שהייתה לו אישה שהיא הייתה כלילת המעלות. היה לה את הכל, היא הייתה יפהפייה, ככה הוא מסביר. היא הייתה דעתנית, חכמה מאוד. וממש היא הייתה, איך אומרים, המלכה של כל הנשים בשכונה. וונדר וומן. כן. והאיש הזה, יום אחד הלך להשתכר עם חבריו, והוא יושב עם, בעוד טוב ליבו ביין, באמצע התחיל להציע לו אבא, שניהל שם את המשתה, את הבת שלו הבתולה, שיסע אותה גם לאישה. הוא אומר לו, אבל אני נשוי. כולם יודעים שהוא נשוי לאישה מספר אחת בעיר, שכל אנשים. הוא אומר לו, אז מה? כתוב בתורה, גם ללמך היו לו כמה נשים, שני נשים, עדה וצילה. נו, עדה וצילה, אז מה אתה לא יכול להתחתן? הקיצר, איכשהו, שהוא היה בשקרות וזה, הוא החליט לתת, למסור לקידושים בפני עדים. טוב, והוא אפילו לא ראה אותה, מי יודע מה, הוא לא ראה, הוא מרוב שקרות, הוא לא שם לב מי האישה, מי הזה. חברים, עשה את העניין. וכשהוא הגיע הביתה, הוא נחרד כולו, אמר, איך אני אביא את האישה הזאת, צרה, יכניס אותה לתוך הבית של האישה שהיא בונה לי את כל החיים, איתה הוא היה מתייעץ בהכל, אבל הוא אמר, כיוון שאני מתייעץ איתה בכל דבר, ואני לא יודע מה לעשות, אז אני אתייעץ איתה, איך להיפטר, להיפטר מהאישה הזאת. הוא נתן לה קידושין, והוא לא עשה עדיין את טקס הנישואים. אז היו מחלקים את זה לשתיים, עושה טקס נישואים. הוא קבע עוד חודש לעשות את הטקס הנישואים. אז הוא, דרך אגב, לפני שהוא הגיע הביתה, הוא כבר התחיל להבין את הברוך שאליו הוא נכנס. אז לפני שנתייעץ עם האישה, אולי אפשר להעלים את כל הסיפור, בלי שהאישה בכלל תדע מהצרה הזאת, הוא החליט לתת כסף. הרבה הרבה כסף לשחד שתיקח גט. כי עכשיו כבר צריך גט, שתיקח גט ממנו, ואז הסיפור לא ידע, התחתן, התגרש. בסיפור שם, כן. שם צריך גט, לתת לאישה. הוא נתן לה קידושים. בפני עדים, עכשיו הוא צריך לתת לה גט. קידושים זה כמו אירוסים, לא? נו, כן. זה כמו חתונה, אירוסים של פעם זה היה חתונה. הקיצר... אירוסים זה לפני החופה. הקיצר, מה קרה? אז הוא, האיש הזה היה מאפיונר. אמר לו, קח את הכסף שלך, ו... לא רוצה לראות את הפרצוף שלך, עוד חודש חתונה אתה מסדר. עושים גן אירועים יפה, בבית שלך, למה היה עשיר גם כן, בבית שלך, חתונה גדולה, כל העיר מגיע. הייתה הבת שלו? כן, הייתה הבת שלו. בת כנראה שהוא לא הצליח לחתן, אבל כשהיו שיקורים כולם, אז הוא חיתן אותה, הוא קידש אותה, קידש אותה. עכשיו, הוא בא הביתה, מה הוא אמרנו יעשה? הוא התחיל לדבר עם אשתו, איך הוא יצא מהברוך הזה. ואשתו החכמה, היא שואלת אותו, ואיך קוראים לאבא של הכלה, שהסתבכת איתו, כאילו, אז הוא נתן לה את השם. אז היא אומרת, היא עשתה, כן, אני יודע מי זאת. היא הכירה גם את האישה שאיתה הוא הולך להשתדך. ואז היא אומרת לו, נו בסדר, אני מסכימה, אין לי בעיה עם הדבר הזה, אתה יכול לשאת אותה לאישה, אני לא מקפידה על זה כלל. ואז הוא אומר לה, מה, אבל הם רוצים לעשות את החתונה פה עוד חודש, פה בחצר המרכזית, שהחדר שלך, היה לה גם חדר לאישה המיוחדת הזאת, הוא שם נמצא בתוך החצר. הוא אמרה לו שתי דברים. דבר ראשון, למה חודש? למה לעכב את זה כל כך הרבה זמן? תעשה את זה עוד שבוע. עכשיו כולם במתח, אתה יודע, חודש ימים, כבר עשית קידושים. תכניס אותה לבית, תעשה נישואים, ולגבי העניין הזה של החדר שלי נמצא שמה, אני הולכת לנסוע לבית ההוריי לחודש ימים. למה? למה? תשמח איתה. תשמח עם האישה החדשה. השמחה שלי תקלקל שם. אתה מביא עכשיו את האורחים שהתחתנת עם משפחה החדשה. מה הם יראו? את האישה הקודמת יושבת פה בבית? לא מתאים. תאחל את הזמן הזה לשמוח עם האישה. ובואו נחליט עכשיו החלטה שאנחנו נתראה בעוד חודש. עוד חודש אנחנו מתראים, אני חוזרת הביתה, ובמשך החודש הזה תבטיח שאנחנו לא, אתה לא בא אליי ואני לא בא אליך, תשמח אם האישה שלך תבנה את הקשר הטוב. איזה אישה, שיא השלמות, אה? מה הטוב? אבל זה לא הסיפור. רגע. יש כאן איזה משהו. סיפורים מרתקים, יש לבן איש חי, סיפורים מרתקים. עכשיו הוא אומר לה ככה, הוא אומר לה, אני לא...
לא מבין, איך את מגיבה לסיטואציה כזאת, כאילו גם את רוצה שאני אקדים את החתונה, גם שאני אקיים את החתונה במקום איפה שהחדר שלך המיוחד נמצא, וגם את רוצה, איך, מה, הוא מתחיל להבין, אני לא מבין מה בראש שלך, מה מאחורי הדברים שאת אומרת. אז היא אומרת לו ככה, תראה, אבא שלי היה תלמיד חכם גדול, והרבה פעמים הוא היה לומד תורה במשך כל היום, והיו מתעוררים לו קושיות. והוא היה מגיע ללילה עם הקושיות, ולא עדיין היה מפריע לו לישון. לפעמים הוא היה גם הולך לישון, ורק בבוקר הוא היה קם עם התובנות. אז היא אומרת לו, אתה לא מבין עכשיו, זה לא אומר שלא תבין עוד חודש, בשביל זה עוד חודש אנחנו נתראה, ונדבר עוד חודש, מה קשור עכשיו? והלכה לדרכה. כן. עכשיו, הגיעה הקלה. הגיעה הקלה. והיה טקס נישואים, וקודם כל חשכו עיניו. הייתה מכוערת. היא הייתה מכוערת מאוד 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 מאוד. הוא לא שם לב שהוא היה שיקור, וכנראה על הפגמים גם כן, ממש בעלת מום, והוא אמר, אוי ואבוי לי, למה נכנסתי? אבל הוא אמר, אמנם היא מכוערת, אבל יופי זה לא הכל בחיים. מה, חייבים להיות יפים? אין כדי, יש פחות יפים, יותר יפים. אז תסתדר, יש עוד תכונות שאפשר לעשות. נגיד, שכל. אולי שכל זה יותר חשוב. ואז הוא ניסה לבחון אותה, אם היא בכלל יודעת, איך אומרים, נקרא לזה שאלה נורמטיבית. הוא שאל אותה, עברנו את יום ראשון, שני, איזה יום היום? אז היא לא הצליחה לדעת, ואז אומר שלי, והיא משלימה לו שלישי, כי הוא אמר. אז היא הבינה שהיא ימי השבוע, והיא שואלה אותה איזה יום מחר, אז היא התחילה לנחש, שישי, שבת כבר, היא רואה שהיא לא מבינה אפילו מושגים אלמנטריים. היא פסולה בכלל נישואים. היא כנראה קרובה לרמה של פיגור, כן? היא קרובה, היא לא מבינה כלום. ואז הוא אמר, טוב, בסדר. הוא גבר, הוא אומר, לפחות, אתה יודע, אם היא לא דעתנית ואין לה יותר מדי שכל, אין לה זה, לפחות אולי היא יכולה לעשות עבודת הבית, להיות מצטיינת בזה, כי בדרך כלל זה לא הולך ביחד. אז ככה, אישה פשוטה, תעשה את כל מה שאומרים לה. אז הוא אומר לה, תביא לי בבקשה כוס של מים. אז היא עשתה פרצוף, אבל הלכה, הביאה לו כוס של מים. ואחרי זה הוא אומר לה, כשהוא סיים לשתות, הוא שואל אותה אם היא יכולה לפנות את השולחן. אז היא עשתה את אותו פרצוף של קודם רק הרבה יותר חמור, ואמרה לו, מה צריך לפנות את השולחן? שתרצה מים, אז תיקח את הכוס שעכשיו פה, ותלך תשתה שם. אז תקיצר הוא הבין גם שמשרתת לא אלך. לא אלך, אי אפשר לדבר, לא יפה, הוא אמר, נפלתי על הפנים. עכשיו, הוא היה כל כך מתוסכל מהדבר הזה, שהוא ארגן את, אמרנו שהוא עשיר גדול, שאומנם הוא ניסה לתת שוחד בקודם, אבל עכשיו הוא כבר היה מוכן לתת כמעט את כל הונו, בשביל שאבא שלה, שהוא מאפיונר, ישחרר אותו מההתחייבות המטופשת שהוא לקח על עצמו. ואכן הוא עשה את זה, נתן סכומי עתק, ו... נתן לה גט, והאבא הסכים שהיא תקבל את הגט, ונגמר הסיפור. נהו. עכשיו חוזרת האישה, ודי הכל מובן. מה הייתה האסטרטגיה שלה? בואו תנסו אתן להגיד. לתת לו להסתדר לבד. מעולה. איך? אם היא הייתה אומרת לו בשלב הזה הראשוני, שהוא עוד לא ראה שהיא מכוערת והכל, נכון? הוא לא ראה, הוא לא ידע. הייתה אומרת לו, מה עשית? איך אתה לא מתבייש? להביא עוד אישה? מה, איך הוא היה מגיב? מה? לא, מה? ומיד, אתה יודע, היה אומר, ומה קרה? את לא יכולה לחיות עם עוד אחת? מה? תסתדרי! היה נפתח ריב. היא במקום זה, חכמה. היא אמרה לו, זה מצוין, תבוא, תיקח אותה, תחיה איתה פה בבית, ונראה את... כי היא ידעה... בדיוק. עכשיו, למה אני מספר לכם את כל הסיפור היפה הזה? סיפור מאוד יפה, אבל זה קשור עכשיו לפרשה שלנו. יש פתאים שיכולים להגיד שרחל מה שעשתה לטובת אחותה לאה, היה למעשה לטובת עצמה. הרי,
בוא ננתח את זה, את אותם טיפשים שאומרים את, את הדעה הזאת. רחל הייתה אמנם יפה, יפה, אבל למה היא עשתה את ה... נתנה לאחותה את הסימנים? שלא תתבייש. אז זה כאילו לטובת לאה. אבל בוא נפרש, הפתעים האלה טוענים שרחל כל מה שעשתה, עשתה כדי שיעקב יכיר את המעלה האמיתית שלה, שהיא באמת כלילת המעלות, והנה ניתן לך את לאה, ככה אומרים הפתעים האלה, שהיא כאילו אחות שלי מאותו בית, אבל על הפנים, ויעקב אבינו הוא בן אדם שיסק עד אז רק בתורה, 80 וכמה שנה, זה היה כבר גיל 80 שלו, והוא לא ראה אנשים, והוא לא יודע להשוות מה טוב, הוא לא יודע מה נפל בחלקו, אז במילא הוא לא יעריך אותה. איך הוא כן יעריך אותה? שתראה איך, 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 איך אותו נראית, ואיך היא מתנהגת ואיך זה, ואז הוא ירצה אותי, ואז הוא יבין מה אני שווה באמת. אבל המדרש אומר ש... לא, נכון. שרחל דיברה עם יעקב, היא אמרה, אתה לא מכיר את אבא שלי, כאילו, אני טוב ברמאות, אבל אבא שלי... אז אם דבר, שאבא שלה פי אלף יותר טוב, כאילו, אתה לא מכיר את אבא שלי מי זה, אז זה לא משנה מה אתה נסה לעשות. למה הוא לא הכיר? הוא עבד אצלו כל כך הרבה שנים. לא, אבל הוא לא הכיר עד כדי כך, הוא אמר, אם הוא היה כזה, אז... מה זה קשור עכשיו לזה? לא, שהיא... אולי היא עשתה את זה... כי לא היה לו אולי ברירה ליעקב, זה לא ש... והיא גם ידעה אם יש לה עסק. אבל רחל הסכימה. רחל נתנה את הסימנים. עכשיו אנחנו דנים, האם היא נתנה את הסימנים... לטובת עצמה. או לטובת אחותה. גם וגם. אז בוא, קודם כל... קודם כל... אז... עד עכשיו ידענו שרק לטובת לאה. אני אענה. נעשה סדר. זה טוב שזה מעורר אצלכם דיון. דרך אגב, זו שאלה שאנשים כופרים שאלו ואמרו. שרחל עשתה כל מה שעשתה לטובת עצמה. כמו האישה הזאת, במשל, שכל מה שהיא עשתה וכל העצות שהיא הציעה, למה היא עשתה את זה? כי היא אוהבת את האישה החדשה? כדי שיעריך אותה. בדיוק. אותו דבר, מספר הבן אישך את כל המשל, אומר, הפתעים באים ואומרים שרחל כל מה שעשתה, עשתה להנאתה. אבל אנחנו יודעים שזה לא נכון. איך אנחנו יודעים שזה לא נכון? כאשר אנחנו עוקבים אחרי ההתנהגות של רחל, יחד עם לאה בבית, היא עשתה את לאה גבירתה לה. היא התנהגה ללאה כאילו שהיא בעלת הבית, והיא הקלה החדשה שנכנסה פה לתמונה. זאת אומרת שלכן גם יעקב כתוב, יש פסוק מאוד יפה, ויבוא גם אל רחל, ויואב גם את רחל מלאה. מה הכוונה היא מלאה? לא יותר מלאה, ניקח פירוש אחר. אחרי שיעקב ראה איך שרחל שמה את לאה גבירתה לה, הוא ראה את ההתנהגות הזו של הביטול של רחל, שהוא לא מובן מאליו, רחל היא ארגנה פה את כל העסק, היא הבעלת הבית, היא האהבה הראשונה של יעקב, היא זאת שצריכה להיות שכאשר נושאים אותה בתור אישה שנייה, היא למעשה האישה הכי הכי ראשונה שיכולה להיות. הבעל בשבילה אצל הבעל. בדיוק. אז זה מקח טעות לאה, ככה אפשר להתייחס לדבר. לא. כשרחל נכנסה, היא כביכול שמה אותה מספר שתיים, ואת האחות לאה, את מספר אחד. ולכן כתוב ויואב יעקב את רחל מלאה, כשרואה איך רחל מתנהגת עם לאה, שהיא מבטלת את עצמה לחלוטין כלפי לאה, אז הוא יריך אותה שבעתיים. ועכשיו זה גם עונה, בן איש חי מקשר את זה לקושייה עצומה נוספת, שאחות אחת יש לה ילדים, ברוך השם. השנייה... לא תתפלל, תביא לי דודאים. דודאים, זה סגולה רפואית, צמחים. תני לי קצת מדודאי בנך. אני אין לי ילדים, את אחות, זכית להרבה ילדים. תני לי קצת. מה היא אומרת לה? לא מספיק לקחת אשתי, עכשיו את רוצה לקחת גם את דודאי בני? זו תשובה יפה לאחיות. לא, היא עשתה בשביל הכוח הזה, היא תתפלל יותר.
אבל היא לא ידעה, היא לא עשתה את זה בכוונה, היא רוצה לתת אותה. זה אחד התירוצים, דרך אגב. אנחנו תכף נזכיר את זה. כן, אני רוצה להזכיר תירוץ אחר. אבל תירוץ אחד שהיא בכלל לא ידעה שהיא ויתרה. נכון, היא לא ידעה, גם אני שמעתי. שהיא לא ידעה בכלל. היא לא ידעה שהיא ויתרה. לא ידעה שהיא ויתרה. נכון. היא נתנה לסימנים. נכון. אבל היא לא ידעה, היא לא ידעה מרוב צדקותה, היא לא ידעה. אפשר להביא סימנים. שישבו ביחד למות. כן. אחיות, לא. עוד פירוש. זה יפה שאתם מסכמות את הדעות. כל הפירושים שאתם אומרות נכונים. אני רוצה אבל להביא פירוש שלישי. כן. אז ככה, בואו נהיה מרוכזים, נגמור, השיעור אזל הזמן. צריך לסגור את העסק. צריך להגיד והולכים לישון. כן. אז ככה. מה שקרה שמה זה שלאה רצתה שסוף סוף תתגלה המעלה הכי גבוהה ברחל. היא ראתה את זה כל החיים, שרחל נכנסה הביתה והיא שמה אותה, השאירה אותה גבירה, והיא כזאת מסכנה, כאילו על ידה, באור שלה להיות קטנה, היא באה ועשתה לה את הביטוש הכי אחרון שיכול להיות. היא באה אליה, היא ים בילדים ללאה, באה אליה רחל, והיא אומרת לה, המעט כחתך את אישי, את הבעל שלי, מה רחל הייתה יכולה להגיד לה? צעקות אימים, צעקות, הבעל שלך, מה שלך, זה בכלל שלי, אני לימדתי אותך. לא רוצה להגיד את הצעקות שאפשר ליצוק פה, כי זה כאילו פיצוץ אוכלוסין, בדרך כלל, בן אדם שנקלע כזאת סיטואציה, מה היא ביקשה ממנה כבר? תביא לי קצת מהצמחים האלה, שיש לך הדודאים האלה, אני גם רוצה הריון, כאלה צעקות, כאלה, ואז כשלאה, שרחל שתקה בנקודה הזאת, אז הבינו כולם מה המעלה האמיתית של רחל. שכל מה שהיא עשתה, בשביל מי היא עשתה? בשביל עם ישראל ובשביל אחותה, ולא היה לה שום אינטרס בדבר הזה. זה באמת, נכון? כן, היא זכתה. יפה, אז אני שמח שלמדנו משהו מהמשל הזה.